שלום כולם, כאן בועז פיילר, שבת שלום. אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשמיני לחודש, שמיני לאוקטובר 2016. היום הירח בגדי, הוא צמוד למרס ומרובע ליופיטר. יש פה ניגוד בין הרצינות והאחריות של גדי, שכאילו אומרת לנו שאנחנו צריכים להיות יותר מחושבים, יותר שקולים היום, לבין זה שהירח נצמד למרס במרובע ליופיטר לאורך היום, זמן שאנחנו אוהבים לא לחשוב יותר מדי על מה שאנחנו עושים. אנחנו רוצים להיות אימפולסיביים, אנחנו רוצים לא לחשוב יותר מדי, אנחנו רוצים פשוט להתקדם קדימה ולעשות. אנחנו יכולים להיות חפוזים מדי בהחלטות שלנו ובמעשים שלנו, אנחנו צריכים מאוד לשים לב לזה היום. אבל בסך הכל זה יכול להיות יום עם הרבה ז'ואה דה ויברה, עם הרבה נהירה קדימה, חופשייה מכל מיני דאגות, מכל מיני שיקולים זרים. אנחנו יכולים להיות הרבה יותר זורמים היום. וגם הצ'קרות שלנו פועלות סיבוב נוסף, כלומר אנחנו מאוד מאוד אנרגטיים היום. האנרגיה הזאת יכולה גם ללכת למקום שלילי, יכולה ללכת למקומות של כעסים, יכולה ללכת למקומות של עצבנות ושל פתיל קצר, וכדאי שלא ניקח את זה לשם. יש מישהו של נפטון בערך בשש אחר הצהריים שעושה את כולנו יותר ארטיסטים, יותר רוחניים, יותר שלווים, מוריד קצת מהאנרגיה של היום הזה שהייתה מאוד חזקה, ונותן לנו בעצם להגיע למקום שהוא יותר מדיטטיבי, יותר נוח, יותר רוחני בהסתכלות שלו ויותר שלב. ואחר כך גם זוויות יפות לדרקונים בלילה, מה שמבטיח שיהיה לנו כניסה חלקה אל השבוע החדש. זהו, פחות או יותר, אנחנו עדיין בזמן שבו השמש במרובה לפלוטו, זה זמן שבאופן כללי אנחנו יותר עצבניים, יש לנו יותר תהפוכות פנימיות, יש דברים שצריכים לצוף מבפנים החוצה, ואם כאלה צפים, אנחנו צריכים לוודא שהם צפים בצורה שהיא לא הרסנית לנו או למערכות היחסים שלנו. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע טוב, ואני מזכיר, קורס באסטרולוגיה התפתחותית נפתח ב-31 באוקטובר, ואני אשמח לראות אתכם איתנו. לא צריך ידע קודם, רק צריך רצון ללמוד לעשות את מה שאני עושה, כלי מצוין לחיים האישיים, לחברים, לילדים, וכמובן גם בצורה מקצועית. לפנות אליי לפרטים, כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. להתראות.